חופרישמן, זה היה יוסי חופרישמן ים. אני מדברת על יוסי גלברט, שהיום היה אמור לחגוג יום הולדת 66. הוא היה דמות מאוד ציורית, הוא שייך לאנשי החוף. שבוע לפני מותו דיברתי איתו בבית החולים, והוא נשמע בסדר גמור. הוא אמר לך שהוא הובחן כחולה קורונה? כן, הוא אמר לי, אבל הוא אמר לי, אני לא מרגיש שום דבר לגבי המחלה הזאת, ועוד מעט אני יוצא מפה. אני חושב שיוסי בנפשו באיזשהו מקום היה סוג של ילד. 10-15 שנה בערך היינו ביחד, אבל זה יום-יום. סללנו ביחד בעומק, והיינו מעלים חול כדי להוכיח. הוא בא, יושב פה בצד, אפילו לא נכנס למרכז, יושב, מדבר עם כל האנשים. יוסי בצורה מובהקת היה רודף צדק. הוא רצה שכל האנשים על פני האדמה יהיו שווים, שכל מדינת תל אביב כביכול תהיה קיבוץ. לא רק כיבד אנשים ועריך אנשים, ובאמת אדם יוצא דופן, באמת יוצא דופן. ביום אחד, יוסי, לאן אתה הולך הבוקר? אני הולך לבית משפט, יש שם בחורה, אישה שהיא חד הורית, אני הולך ללוות אותה, רוצים לגרש אותה, להוציא אותה מהדירה, וכזה הוא היה. אף פעם לא שמעות אותו מדבר על מישהו, לא מרחל, לא מוציא לשון הרע, כולם היו בשבילו אנשים טובים והגונים, וככה הוא נהל את חייו. תהיה מנוחתו עדן. לא מאמין שהוא הלך סתם. הוא הלך סתם. יום הייתי רואה אותו, הקשתי ממנו לא לעמוד על הראש, כי זה מפעיל לחץ על העיניים, הוא לא שמע לי, הוא האמין ואני מאמין שלא. הוא אדם מקסים, ישר והגון. ידי לא יכול.